בואו נבדוק ביחד כמה עולה להיות בריא בישראל. נתחיל בפירות וירקות. אדם ממוצע צורך בערך 15 עד 20 קילוגרם פירות וירקות בחודש. מחיר ממוצע זה באזור 10 שקלים לקילוגרם. יוצא לנו בערך 150 עד 200 שקלים בחודש. נעבור לחלבונים. אדם ממוצע צורך באזור 8 קילוגרם של דגים, בשר אדום, חזה עוף. זה באזור 55 שקלים לקילו. זה יוצא 440 שקלים בחודש. פחמימות, מוצרי חלב, קטניות, שמנים בריאים. בהערכה גסה זה בין 300 ל-500 שקלים בחודש. תוספי תזונה למיניהם כמו אומגה 3, סימוס, מלח הימלאיה. אני מוציא באזור ה-60 שקלים בחודש. אין לי מושג אם זה באמת עוזר, אבל אתם בוודאות יכולים להשוויץ שאתם בריאים. עכשיו אני אהפוך לבלוגרית של וולנס ואשתף אתכם על מוצרי טיפוח טבעיים. 200 שקלים ל3 חודשים, זה יכלול סבון, שמפו ודורדורן טבעי. אין לכם מושג כמה הדברים האלה מצוינים. נעבור לעלויות רפואיות. קופת חולים זה 50 שקלים בחודש, ביטוח בריאות פרטי זה באזור ה-200 שקלים בחודש, בעיניי זה מאסט. מאמן אישי, אזור ה-200 שקלים לאימון. אם אתם גרים ביבנה, עדיף שתרוצו בפארק. וכמובן בריאות הנפש, 1,600 שקלים אם אתם אוהבים לשבת על ספה ולשתף על הילדות שלכם, 300 שקלים למנוי לחדר כושר אם אתם מעדיפים להרים ברזלים ולשים מטל באוזניות, מי שיודע יודע. לסיכום, להיות בריא יעלה לכם בין 1,500 שקלים בחודש ל-3,000 שקלים.